אני דואגת לאיתן, אני רוצה לראות אותו כמה שיותר מוקדם בבית. בבית המשפט לענייני משפחה בתל אביב התייצבו הבוקר משפחות פלג ובירן זו מול זו. בפעם הראשונה, מאז על פי החשד נחטף איתן בן 6 מאיטליה והוא עבר לישראל, נפגשו איה בירן דודתו שקיבלה מבית המשפט האיטלקי את המשמורת עליו, ושמואל פלג עשה וחשוד במעשה. שמואל, שלום, בוקר טוב, מה שלומך? אני מרגיש. שתי המשפחות נראו לחוצות. איה בירן, שעשתה את הדרך מאיטליה ודורשת את השבתו של איתן, קיבלה אישור מיוחד לצאת מהבידוד. מצידה של משפחת פלג הגיעו בין היתר גם הסבתא אתי, החשודה באיטליה במעורבות בחטיפה, והדודים גיא וגלי. מה התחושה? הכל בסדר. אני לא רוצה להגיד לכלום. זה הנין שלך, נכון? נכון. הדיון נערך בדלתיים סגורות, ומלבד איה ושמואל, לא הורשו בני משפחה להיכנס לרוב חלקי הדיון. במרכז הדיון היום הייתה הבקשה של הדודה איה להעביר כבר עכשיו את איתן לחזקתה בישראל. בתום שעתיים הגיעו הצדדים להסכמה על הסדרי ראייה משותפים, שבמסגרתם חלק מהשבוע יבלה איתן עם דודתו איה בירן ומשפחתה, ואת יתר השבוע עם אסף שמואל ומשפחת פלג. אנחנו רואים את קודם כל לטובתו של הילד לנגד עינינו, ביטחונו, שלומו, שלוותו, השקט הנפשי, ולכן, בבקשה. הסכמנו שלא יהיו דיווחים על מצבו של הילד. אנא, בטובכם, תשמרו על פרטיותו של הילד. הילד הזה צריך שקט. אנחנו לא נפרסם דברים אודות חוות דעת, אודות מצבו הנפשי. הדיון בתביעה להשבת איתן לאיטליה במסגרת אמנת האג נקבע לעוד שבועיים, וצפוי שיהיו לפחות שלושה דיונים בעניין. כמה ימים לאחר מכן צפוי בית המשפט במילאנו לדון בערעור שהגישה משפחת פלג על הקביעה כי המשמורת תהיה בידיה של הדודה איה. ונראה כי יעברו לפחות עוד כמה שבועות עד שיוכרע כאן בישראל מה יעלה בגורלו של איתן הקטן, שאיבד את כל משפחתו באסון הרכבל.